דודו? מה גולו? אתה אוהב אותי? מה, איזו שאלה, ודאי שאני אוהב אותך גולו. אתה שמח? בטח שאני שמח. מה? אבל אתה בטוח אוהב אותי? איזו שאלה, גולו, אם לא הייתי אוהב אותך, הייתי מספר לך כל לילה סיפור לפני השינה? לא. הרי רק כשאוהבים מישהו, נותנים לו. ואני חושב שכשנותנים למישהו, זה סימן שבאמת אוהבים אותו. איזה כיף. כן. הנה, למשל, הסיפור שאני אספר לך היום, כן. קשור בזה. שאולי מתוך הסיפור הזה תוכל ללמוד שרק כשנותנים, באמת יודעים לאהוב. זה מעניין אותי מאוד. אז בוא קודם נגיד שלום לילדים שמסתכלים עלינו. שלום ילדים. שלום. זה סיפור על ילדה אחת בשם תמר. תמר הייתה ילדה מאוד יפה. כן. עם טלטלים גדולים חומים, ואף קטן, ופה חמוד כמו דובדבן. והיא הייתה ילדה שהייתה תלמידה טובה, והיה לה לב טוב, והיא באופן כללי הייתה ילדה מאוד שמחה. אבל רק דבר אחד קצת העציב את תמר. מה? תמר הצטערה על זה שיום ההולדת שלה תמיד היה בקיץ, כלומר בחופש הגדול. היא צודקת. נכון, כי רוב הילדים בכיתה שלה חגגו את יום ההולדת שלהם בזמן הלימודים. נכון, עם כל הכיתה. נכון, ויכלו להזמין את כל הכיתה ולעשות מסיבת יום הולדת והפתעות לכולם. ותמר, כשיום הולדת שלה היה, רוב הילדים היו בחופש או בקייטנות, והיה לה לפעמים עצוב ביום ההולדת שלה. ולכן, לפני יום ההולדת השמיני שלה, אמא שלה באה אליה ואמרה, תמר, אנחנו רוצים מאוד לשמח אותך ביום ההולדת הזה, ורוצים לתת לך מתנה, מה את הכי רוצה לקבל בתור מתנה? מה היא רצתה? ואז תמר אמרה, אם אתם באמת מוכנים לתת לי מה שאני רוצה, אני נורא רוצה לקבל כלבלב קטן. יא! כן. איזה יופי! נכון. אז היא אמרה לאמא שלה, אולי נלך לחנות ונקנה לי כלבלב. ואז אמא של תמר אמרה לה, תראי תמר, אפשר ללכת לחנות ולקנות כלב, אבל יש מקום כזה שקוראים לו צער בעלי חיים. ושם... מה זה שם? צער בעלי חיים זה מין מקום שלשם מגיעים כלבים וחתולים עזובים. ונורא מצטערים בו? לא, לא. צער בעלי חיים זה ביטוי כזה שהוא שם המקום שבו נמצאים הכלבים והחתולים שאין להם בית. בגלל זה זה כל כך מצער. נכון. ולכן אמרה אמא של תמר, בואי נלך לצער בעלי חיים ואולי ניקח משם איזשהו כלב, כי גם תקבלי כלב. וגם תעזרי לכלב עזוב. יא, זה מעשה מאוד יפה, דודו. נכון. אז אמא של תמר לקחה את תמר בבוקר, והלכו ביחד לצער בעלי חיים. קיבלה אותם אישה נחמדה, ואמרה להם, מאוד יפה שבאתם לקחת מכאן כלב. יש לנו המון כלבים שאין להם בית, ואנשים זרקו אותם. כלבים שמחפשים בית חם. נכון. מאוד יפה מצדכם שבאת. אחרי זה היא לקחה אותם לחצר, ובחצר היו המון כלובים, ובתוך הכלובים היו המון המון כלבים מסוגים שונים. ותמר ראתה את כל הכלבים, והיא התחילה להתלהב כי כל הכלבים התחילו לקפוץ על הגדרות, וכאילו לבקש ממנה, קחי אותי הביתה. קחי אותי, קחי אותי, קחי אותי. והכלבים קפצו ונבחו ושמחו שסוף סוף באה איזה ילדה לקחת אותם הביתה. איזה יופי. ולפתע ראתה תמר כלב יפה, מסוג קולי. אתה יודע מה זה קולי? לא. אתה ראית את הסרט או את הטלוויזיה, את התוכנית לסי שובי הביתה? כן, בטח. זה סוג כזה של כלב יפה. עם הרבה שיער. עם שיער ארוך, נכון? ופה ארוך אחד, ואוזניים חדות. הייתי רוצה כלב כזה. אז גם תמר אמרה, אוי, את הכלב הזה אני רוצה, והקולי קשקש בזנב לקראתה. והיא ממש כבר רצתה לקחת את הקולי, אבל פתאום היא ראתה בצד השני כלבלב קטן מתוק מסוג פודל. היי, מטולטל אני כזה. אני רוצה כלב כזה. גם תמר תכף אמרה, לא, רגע, אני רוצה את הקולי, אבל אני יותר רוצה את הפודל. והפודל קפץ באוויר, קפץ, ואמר, קחי אותי. כן. והיא כמעט לקחה אותו, אבל פתאום היא ראתה בצד אחר
כלב זאב. אתה מכיר את כלבי הזאב? בטח. יפה, אצילי, חכם. אני רוצה כלב כזה. גם תמר תכף אמרה, אני רוצה את הכלב הזה, או את הקולי, או את הפודל, או את הזאב. והיה לה קשה להחליט, אבל... גם לי קשה להחליט. נכון, אבל פתאום היא ראתה בצד אחר קוקר ספניאל. אתה מכיר את הכלבים האלה? אני מתה לכלבים האלה. זה כזה כלב אדמדם. עם אוזניים. עם אוזניים ארוכות, והוא מתוק, מתוק, מתוק. והיא אמרה, אוי, אני רוצה את הקוקר ספניאל. גם אני. לא, אבל היא לא ידעה להחליט. קוקר ספניאל, לא, קולי, לא, פודל, לא, זאב. היא כל כך התלהבה מכל הכלבים, והיא רצתה כאילו לקחת את כולם אליה הביתה. נכון. והאישה הנחמדה שהייתה המנהלת של צער בעלי חיים אמרה לה, ילדה, את צריכה להחליט, כי אמא לא תרשה לך לקחת את כל הכלבים הביתה. נכון. תחליטי, איזה כלב את רוצה לקחת? ותמר המשיכה והלכה בין הכלובים, הלכה והלכה, ולא ידעה להחליט. קולי, פודל, כלב זאב, קוקר ספניאל. וכולם היו לה כל כך נחמדים וכל כך יפים. ואז... מה? פתאום היא ראתה בפינה של אחד הכלובים... מה? שוכב כלבלב חום. כן. עם כתמים לבנים, לא כל כך יפה, והיו לו עיניים עצובות, ורגל אחת הייתה חבושה בתחבושת. למה? והזנב שלו היה ככה כמעט בין הרגליים. היה לו פצע? נכון. ותמר ניגשה אל בעלת, אל מנהלת צער בעלי חיים ואמרה לה, מה זה הכלבלב הזה שם בפינה? מה? אז המנהלת אמרה לה, זהו כלבלב שהגיע הנה בדיוק לפני 3 ימים. כן. והוא נפצע, וחבשנו אותו. כן. והוא קצת חולה, וקצת עצוב. ואנחנו צריכים לטפל בו במיוחד יפה, כדי שיגדל ויהיה שמח כמו יתר הכלבים שלנו. נכון. מגיע לו. ואז אתה יודע מה תמר אמרה? מה? היא אמרה, הפודל והקוקר ספניאל, והזאב והקולי, הם יפים, אבל אני רוצה את הכלב הזה, החום, העצוב, עם הרגל השבורה. ואז אמא של תמר אמרה לה, תמר, אבל למה את לוקחת דווקא את הכלב הזה, שהוא קצת פצוע וקצת עצוב? ואז תמר אמרה, אני רוצה אותו כי הוא הכי זקוק לי, מכל הכלבים. ותמר לקחה את הכלבלב הקטן העצוב, והביאה אותו הביתה, ומיד נתנה לו צלוחית חלב, והכלבלב ליקק מהחלב, וקשקש קצת בזנב. איזה יופי! נורא מרגש! ואחרי כמה ימים, כבר הורידו לו את התחבושת מהרגל, והוא התחיל ללכת בבית. אוי, איזה יופי! ואחרי כמה ימים, תמר והכלבלב התחילה גדולה גדולה. דודו, מה? אם כל האלה ילכו לצער בעלי חיים ויקחו שם כלבים והם לא יהיו עצובים כבר, אז יקראו למקום שמחת בעלי חיים? יכול להיות, גולו, זה רעיון. תמיד ידעתי שאתה פוקח. רציתי בסיפור הזה לענות לך על השאלה אם אני אוהב אותך. אם לא הייתי אוהב אותך, הייתי מספר לך כל על הסיפור, הייתי נותן לך כל כך הרבה זמן. לא. כי אהבה זה קודם כל לתת. זה מה שרציתי לספר לך עליי לגולו. דודו. מה אמרת? גם אני רוצה לתת לך משהו. כי אתה אוהב אותי, גולו. כן, כך. אוי, זה מתוק. כי אני גם אוהב אותך. אז לילה טוב, גולו. לילה טוב. תשכב לישון ותחלום על כלבלבים ועל אהבה בין אנשים וחיות. ועל אהבה בין אנשים ואנשים. דודו. מה, גולו? נשיקת לילה טוב. איך אני לא אנשק אותך אחרי המתנה היפה הזאת שנתת? לילה טוב, גולו. לילה טוב, דודו. לילה טוב לכם, ילדים.